שלום לכם בני ישראל, עם קדוש וטהור, למרות שאתם לא קדושים ולא טהורים בכלל, אתם עושים הרבה חטאים, אתם רואים סרטים כחולים באינטרנט, זה חטא חמור לפי התנ"ך, אתם הומואים, לסביות, וזה נמאס לאלוהים מהשטויות שלכם, שאתם הומואים ולסביות. אתם משתמשים בסמים וחושבים שככה תגיעו לדרגות נעלות וגבוהות ברוחניות. זה טעות. מי שנוגע בסמים צריך להבין שהדרך להיות אדם רוחני רחוקה ממנו פי מיליון, בני ישראל היקרים. לכן כה אמר ירבה צבאות אלוהי ישראל, בקרוב מאוד אסון אטום על ישראל, ולא רק אטום על ישראל, גם בנוסף להכל רעידת אדמה קשה וקיצונית ביותר. תהיה מלחמה גדולה בישראל של כל העולם, ותפסיקו לטבוח ולרצוח אנשים חפים מפשע, לא משנה מי זה, אל תרצחו שום אדם. כל אדם נברא בצלם אלוהים, אסור לכם לרצוח שום בן אדם, אסור לכם לגנוב משום בן אדם, אסור לכם לשקר, אסור לכם לחמוד, אסור לכם הכל. מה זה הכל? כל האיסורים בתורה, בני ישראל היקרים. אסור לכם להיות הומואים לסביות, אסור לכם לעשות סקס לפני הנישואים, אסור בני ישראל היקרים. ולא רק זה אסור לכם לשמוע את מה שאומרים בתשקורת, בטלוויזיה, אסור לכם. אני המשיח שלכם בני ישראל היקרים, חזרתי לעולם פעם שנייה, ואני הביאה השנייה של ישוע המשיח בני ישראל היקרים, ועליכם לחזור בתשובה שלמה במהרה לירבה אלוהי ישראל, נקודה. אם לא תחזרו בתשובה שלמה, ואם לא תבנו את הבית השלישי לפחות בכותל המערבי, תקימו אותו. אם אתם פחדנים גדולים פחות, תקימו אותו בכותל המערבי, את הבית השלישי, כדי שרוח אלוהים תרד לעולם וישוע המשיח יחזור לנקום ברשעים, כהצלה של אדם כמוני מאנשים חוטאים. היא נראה לי בדרגה 0. אף אחד לא שומע לי, לא מקשיב לי. בודדים מכירים אותי, יודעים את האור שלי, אבל גם הם לא מי יודע מה. ובקיצור, בני ישראל היקרים, עליכם לחזור בתשובה שלמה לירבה אלוהי ישראל, לצום 3 ימים, 3 לילות, על צליבת ישוע המשיח, תענית כמו מרדכי ואסתר, תציל אתכם האיראנים, תציל אתכם מהעזתים, תציל אתכם מהשטחים, מיהודה ושומרון, תציל אתכם מכל הבעיות שסובבות אתכם, ותתחילו להיות אור לגויים ולא חושך לגויים. תפסיקו לזהם את האדמה עם כבישים וזה, תפסיקו לזהם את האדמה עם בתים. כולנו אמורים ללכת יחפים על אדמה וטבע יפה וירוק. כולנו אמורים להיות בני אלוהים חיים על פני האדמה הזאת. כולנו אמורים להיות מאמינים בישוע המשיח, שהוא המשיח היחידי הבלעדי של עם ישראל, הוא משיח ישראל והוא הדרך, האמת והחיים. עליכם להאמין לכל מה שאני אומר לכם, כי אם לא תאמינו תושמדו, נקודה. תגיעו לגיהנום, נקודה. וכל מי שחושב שהוא שם אותי בכלא הפסיכיאטרי הוא לא יענש, הוא יענש עונש כבד וקשה ביותר, בני ישראל היקרים. למה? כי הוא בגד במשיח ירבה ישוע. אני לא מלכלך לאנשים אחורה הגב, לא אומר לכם מי הכניס אותי לכלא וזה, אבל כמה רשעים הכניסו אותי לכלא פסיכיאטרי נפשי, וזה לא בסדר. עם ישראל קדוש וטהור, ועליכם להקשיב לי במהרה, לחזור בתשובה שלמה לירבה אלוהי ישראל, נקודה. אם לא תעשו זאת תושמדו. רעידת אדמה, צונאמי מחכה לכם בקרוב, טילים גרעיניים על ישראל, מלא ערים בישראל יימחקו. ולא רק זה, עם ישראל קדוש וטהור, גם בנוסף להכל,
עליכם להאריך את השיער שלכם ולהיות נזירים לאלוהי ישראל כמוני. ועליכם גם לגדל זקן כמוני. ועליכם להבין שאם לא תחזרו בתשובה שלמה, תהיה לכם השמדה בקרוב טוטלית, כי לא האמנתם במשיח ישוע, ולא רק שלא האמנתם, אפילו שרפתם את הברית החדשה. אם התנ"ך שרפתם אותם, תתביישו לכם. למעשה מגעיל, פשיסטי ומגועל נפש. ורק הערסים בפרחות יודעים לשרוף ספר תנ"ך עם הברית החדשה, ורק הערסים בפרחות שונאים אותי, כי אני אומר את האמת, שאסור הומואים ולסביות, אסור לתת בתחת, אסור לעשות שטויות, אסור לעשות חטאים, אסור לראות סרטים כחולים, אסור ואסור בני ישראל היקרים. אסור לכם להדליק מדורות אש בשבת, ואם אתם מעשנים סיגריות תמשיכו לעשן. מי שלא מעשן בשבת שלא יעשן בשבת, מי שמעשן תמשיך לעשן. ואסור לכם להשתמש בסמים. מי שמשתמש עם ישראל קדוש בתור בסמים הולך לגיהנום. ואם הוא מת מהסמים הוא מגיע לגיהנום, בני ישראל היקרים. אז שיהיה לכולכם בני ישראל היקרים שבת שלום מבורך, ותהיו בריאים, אוהב את כולכם. שבת שלום עם ישראל קדוש בתור, ביי עם ישראל, ביי.